טוב, בסדר, בסדר. כן. אני ישן על הספה, לפחות תביא לי מצעי. לא, לא, אני ישנת על הספה. אתה תישן במיטה של סבא שלך, עם הריח שלו. יא, אין סמיכות. תתכסה עם הגבות, עם הווילון שנפל. שמה. נהדר. מכונת כביסה יש פה לפחות? לא, אין מכונה. סבא שלך היה פרימיטיב. אתה רוצה כביסה, תעשה ביד. מה תעשה ביד? ביד תעשה כביסה, לא דברים אחר. ומתי אני שומעת אותך, עושה קולות בלילה עם עצמך, אתה חוזר להורים שלך, טיק-טק. אני כבר זקנה בשביל לחיות עם שותף על סטודנטית.